שלום וברכה. היום במסגרת שיעורי ההלכה שלנו אנחנו נעסוק בדין כיבוד תלמיד חכם, כיבוד רבו, כיבוד כהן. המצווה לכבד תלמידי חכמים נלמדת מהפסוק את השם אלוקיך תירא. גמרא מסכת פסחים בדף כ"ב מספרת שהיה תנא שקראו לו רבי שמעון העמסוני. אותו תנא לקח על עצמו משימה. כל מקום שכתוב בתורה את המילה את, התורה לא בכדי כותב את המילה הזאת, זה בא לרבות משהו. והוא דרש, לדוגמה, כבד את אביך ואת אמך, הוא דרש, מה זה את אביך, את אמך? זה בא לרבות שאדם צריך לכבד גם את אחיו הגדול. כיוון שהגיע אותו רבי שמעון המסוני לפסוק, את השם אלוקיך תירא, אמר רבי שמעון המסוני, את מי אני יכול להשוות? שצריך לכבד אותו כמו שמכבדים את הקדוש ברוך הוא, ומיד הוא בא ואמר, כמו שאני קיבלתי שכר על כל הדרשות שדרשתי, עכשיו אני פורש, זהו, אני מפסיק, אני רואה שאת הדרשה הזאת, הפסוק הזה, אני לא יכול לדרוש. ואומרת הגמרא, עד שבא רבי עקיבא, רבי עקיבא בא ולימד אותנו, שגם הפסוק הזה, את השם אלוקיך תירא, מה זה בא ללמד אותנו? לרבות תלמידי חכמים, שצריכים לדעת, לרבות ולכבד תלמידי חכמים ולירא מהם. זאת אומרת, כמו שאומרת המשנה במסכת אבות, מורה רבך כמורה שמיים. אדם שלומד, מקבל מרב תורה, כמו שכל המהות, מה בעצם התלמידי חכמים עושים? הם מעבירים את התורה הקדושה, את האוצר החביב של הקדוש ברוך הוא, לומדים אותה במסירות נפש, משננים אותה, ולאחר מכן מעבירים את זה הלאה, את התורה, לכל עם ישראל, במסירות, ללמוד וללמד, לשמור ולעשות, אז הם בעצם באים ועושים את התכלית שהקדוש ברוך הוא רוצה, לכן אנחנו מחויבים לכבד את אותם תלמידי חכמים. כשאנחנו מכבדים תלמיד חכם, בעצם אנחנו מכבדים לא את הגוף שלו, את התורה שבקיר בו. לכן נפסק בשולחן ערוך, מלכות, כיבוד רבו, בסימן רשמם ב', רשמם ג', כל הדינים, כמו שאנחנו יודעים שאדם צריך לכבד את ההורים שלו, גם צריך לכבד את רבו. יתרה מכך, אומרת הגמרא מסכת קידושין, שאדם צריך לכבד את רבו, שהוא קיבל ממנו תורה, יותר ממה שהוא מכבד את אביו. למה? אביו ואמו, אם הביאו את האדם הזה לעולם הזה, הם ילדו אותו. אבל הרב מביא אותך לא רק בעולם הזה, מחנך אותך, הוא גורם על ידי התורה שאתה מקבל ממנו, שאתה לומד ממנו, שהוא מביא אותך לחיי העולם הבא. אז לכן צריך לנהוג כבוד יותר ברבו, אפילו יותר מהוריו. כשאנחנו אומרים כבוד ברבו, באמת, במה הדברים אמורים? אם זה בשעה שהרב נכנס לבית הכנסת או לכל מקום, אתה רואה שהוא נכנס, אתה צריך לעמוד לפניו מלוא קומתך. וגם, כמובן, לא לקרוא לרב בשם שלו, או במהלך השיעור. כשמדברים עם הרב, צריך לדבר בדרך ארץ. גם תלמיד שלומד בבית ספר, או תלמידה שיש לו מורה שמחנכת אותה לעניינים של תורה ומצוות, צריכה לנהוג כלפי המורה שלה, לקום בפניה, לקרוא למורתי. וכל שכן תלמיד כלפי רבו שמקבל ממנו תורה, מעביר לו תורה, צריך לקום לפני הרב, לכנות אותו בתואר של דרך ארץ, ולא לדבר אליו חס ושלום בזלזול וכיוצא בזה. מהיכן אנחנו לומדים שגם צריך לכבד את תלמיד חכם? כתוב הפסוק, מפני שיבה תקום, והדרת פני זקן. פני שיבה תקום, התורה מלמדת אותנו שאם אנחנו רואים אדם מבוגר, מהגיל 60, מהגיל 70, לפחות שהוא אדם כשר, צריך לקום, אם זה באוטובוס, לתת לו מקום. ומה זה והדרת פני זקן? פני זקן אומרת הגמרא, זה לא הכוונה על אדם שהוא בגיל מבוגר, שהוא זקן. זקן זה נוטריקון, זה שקנה חוכמה. זאת אומרת, אם אתה רואה תלמיד חכם, שהוא כל כולו מלא תורה, מלא חוכמה, אתה צריך לכבד אותו. כמו שאומרת הגמרא, מסכת מכות, על אותם אנשים טיפשיים, אומרת הגמרא, אנה טיפשה, שהם רואים ספר תורה, כולם כמובן מוציאים ספר תורה מהיכל, כולם קמים. אבל כשהם רואים תלמידי חכמים, הם זלזלים. אומרת הגמרא, עד רבה, כמו שאתה רואה ספר תורה, אתה קם לכבודו. אז כל שכן, לתלמיד חכם, תורה זה ספר תורה, זה דומם, אז תלמיד חכם, הוא לומד את הספר תורה, משנן ומעביר הלאה, עם כל החיות, ומשפיע על עם ישראל, שצריכים לקום לפני התלמיד חכם, ולכבד אותו ולהתנהג כלפיו, בדרך ארץ ראויה. צריכים לדעת, שיש הבדל מהותי, בדיני רבו. יש רבו המובהק, יש רב שאת כל מה שיש לך, כל התורה שיש בך, אתה קיבלת ממנו, שלא צריך לתת כבוד מעל הכל, אפילו שהוא נכנס, אמרנו צריך לקום מלא קומתו. לבין תלמיד חכם שהוא לא רבך המובהק, אתה שמעת ממנו שיעורים, או שהוא תלמיד חכם ידוע, או בפרט גדול הדור, שגם צריך לכבד אותם. אבל בתלמיד חכם שהוא לא רבך המובהק, אתה לא צריך לקום שמתי שהוא נכנס לבית הכנסת, אפילו שהוא עומד מרחוק, אלא שהוא נכנס לתוך הארבע עמות שלך, זאת אומרת, ברזי של 2 מטר סביבך, אז אתה צריך להדר, אתה צריך לקום לכבודו. וכמו כן, ברבו המובהק יש הרבה הרבה יותר דינים, כמו שמובא ברמב"ם, בשולחן ערוך, שצריכים להקפיד יותר מאשר ממישהו שהוא לא רבך המובהק. אבל בכל אופן, כל מי שהוא תלמיד חכם, שעוסק בתורה, שמרביץ תורה, או אפילו אדם שהוא כל היום עמל בתורה, ממית עצמו בעולה של תורה, אנחנו מחויבים לקום לכבודו, להדר, לכבד אותו ולנהוג כלפיו בדרך ארץ. דבר נוסף כותבים הפוסקים, בכלל כבוד של תלמיד חכם, זה גם לסייע, לעזור לתלמיד חכם, לתמוך בו. כולנו מכירים את המושג של יששכר וזבולון.
שבטים הקדושים, זבולון, שהוא כל היום היה מפליג באוניות ועושה סחורות, הוא היה תומך באחיו, יששכר חמור גרם, שהיה כל היום שוקד על התורה ומרביץ תורה, אז זבולון היה תומך בו, הרבה אנשים, עשירי עם, לא דווקא עשירים, גבירים, באים, מסעים תלמיד חכם, ואז הזכות שלך, על ידי שאתה תומך מהכסף שלך, אתה תומך בתלמיד חכם, אז אתה זוכה גם לקבל מהתורה שלו. ולפי שיטת הרבה פוסקים, כמו שכותב אור החיים הקדוש, לפרשת כי תשא, כתוב בפסוק שם, מחצית השקל בשקל הקודש. זאת אומרת, מה זה מחצית השקל? אחר כך כתוב בשקל הקודש. זה חצי או שלם, אומר אור החיים הקדוש, זה בא ללמד אותנו. שאדם ובא, עושה עסקה מהתלמיד חכם, אני אסייע בעדך, ואתה תשפיע בשבילי גם מהתורה שלך, אף אחד לא מפסיד. לא התלמיד חכם מפסיד מהתורה שלו, ולא עשיר. הקדוש ברוך הוא מחזיר לו בכפלי כפליים. יש סיפור ידוע על הגאון רבי שלמה קלוגר, שהוא בציורותו, יודעים, באירופה, בחוץ לארץ, היה מצב מאוד קשה בישיבות, לא תמיד היה אוכל בישיבות, אז הבחורים בשעת הצהריים היו מתפזרים, כל אחד היה מתארח בבית של אחד מהיהודים בעיירה, אז זכה בחור, נפל בבית טוב, שהיו מכבדים אותו ונותנים לו את כל מה שהוא צריך, ולפעמים היו בחורים שנופלים בבתים לא במצבים פשוטים, היו מקבלים הרבה ביזיונות, הרבה חירופים, לא היו מתנהגים איתם כמו שצריך. אז שלמה קלוגר, שהוא היה בחור, הוא התארח באיזה בית. ובאמת, הם היו משתדלים, אפילו שהרווח שלהם, הפרנסה שלהם לא הייתה מי יודע מה, היו משתדלים כל יום לכבד אותו, להכין ארוחות בשבילו. אבל עברו שבועות, עברו חודשים, יום אחד האישה אומרת לבעלה, תשמע בעלי, המצב שלנו לא פשוט, לא ייתכן שהבחור הזה שלמה הזה כל יום יבוא ממש יוכל מהלחם שלנו, מהארוחות שלנו. אנחנו לא יכולים להחזיק אותו. בעלה אמר לו, מי יודע, אולי אנחנו מחזיקים אותו, אולי הוא מחזיק אותנו, בזכות התורה שלו. אבל האישה כל יום ויום הייתה מדברת עם בעלה, עד שבאמת לא הייתה לו ברירה, אחרי כמה שבועות הוא קרא יום אחד לבחור הזה שלמה, אמר לו, שמענה ידידי, כל הכבוד, אנחנו השתדלנו כל הזמן לסייע, להכיל אותך, אבל המצב הוא לא פשוט, אני מבקש ממך שתפסיק להגיע אלינו. טוב, שלמה קלוגר הזה שמע את זה בצער, אמר לו, בסדר, אני רוצה להודות לכם על כל מה שנתתם לי עד עכשיו, ונפרד ממנו. באותו הלילה, אותו אדם הזה שהיה מחזיק את רב שלמה קלוגר, הייתה לו חנות, פרצה שריפה בחנות שלו, וכל הרכוש שלו נשרף, פשט את הרגל, לא נשאר לו שום דבר. אמר אותו אדם לאשתו, את רואה? את אמרתי כל הזמן שאנחנו מחזיקים את הבחור ישיבה הזאת, אבל עכשיו את רואה, הוא בעצם, זכות התורה שלו, הוא כל הזמן הגן עלינו. עכשיו שהפסקנו להחזיק אותו, אין לנו כבר הגנה מהשמיים. לכן כל אדם צריך להבין, שאתה מחזיק תלמיד חכם, אדרבה, זה הזכות הגדולה שלך להחזיק את אותו תלמיד חכם. עוד נדבר היום לגבי קרבות של כהן. כידוע, שבט לוי, שממנו יצאו הכהנים, זה השבט הנבחר. כשהיה בית המקדש קיים, אז הכהנים הם אלו שהקדוש ברוך הוא בחר בהם לשרת בבית המקדש, לעבוד בבית המקדש. לכן, כותב הרמ"א, בסימן קכ"ח, בשם הירושלמי, שצריכים להיזהר גם בזמננו, לא לבקש מכהן שיעשה פעולות בשבילך. מי שמשתמש בכהן, כותב הרמ"א, בשם הירושלמי, כאילו מועל, בדבר קדוש. אבל, כותבים הפוסקים, שאם הכהן מעצמו הוא בא ומוחל על כבודו, אז אפשר להשתמש בו. אנחנו תמיד הרי משתדלים לכבד את הכהן, לעלות ראשון לתורה, לזמן ראשון, פרט שאין תלמידי חכמים. אבל איפה שהכהן בא ומוחל מעצמו על הכבוד שלו, אפשר להשתמש בו. בפרט, שאם זה הפרנסה של הכהן, זה העבודה שלו, אז במקרה כזה כותבים הרבה פוסקים שאפשר להשתמש בו. אבל מה? כותבים הפוסקים, כל זה בתנאי שהמלאכה הזאת שהכהן עושה בשבילנו זה לא דבר בזוי. אם זה דבר בזוי, פה הכהן לא יכול למחול על כבודו. הקדוש ברוך הוא נתן לך דרגה מיוחדת שאתה כהן, אז תשתדל בדרגה שלך לא לעשות דברים שהם בזויים. בכל אופן, אנחנו מחויבים גם לכבד תלמידי חכמים וגם לכבד את הכהנים.